מאחורינו עומדות אלפי שנים שבהם גברים הגדירו את המיניות של נשים. אז אני שמחה שיש לנו עכשיו הרצאה שבה אישה אולי קצת מגדירה את המיניות של גברים, שינוי מרענן. ההרצאה נקראת שינויים בתפיסת הגבריות ובפרקטיקות מיניות בקרב גברים שעברו סדנאות התפתחות מינית רוחניות, ואת ההרצאה תעביר מיכל מעיין דון, שהיא מנחה בינלאומית לסדנאות של מיניות מודעת ושמניזם מיני, שזה כבר נשמע נורא מעניין, תודו, מכשירת מנחים ובוגרת תואר שני בחוג למגדר באוניברסיטת בר אילן. בבקשה. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד שזה מאוד מאתגר מבחינתי לעמוד כאן ולהגיד את מה שיש לי לומר ב-15 דקות. אחד ממקורות ההשראה שלי זו הטנטרה, ואצלנו בטנטרה אומרים לאט, מסתכלים בעיניים, שמים יד על הלב, נושמים, לוקחים את הזמן. אז הקצב שאני הולכת להיכנס אליו מאוד מאוד מאתגר. ובאמת אני חושבת שזו אחת הפעמים הראשונות שהשמניזם המיני מקבל במה באקדמיה, ואני מתרגשת להיות במקום הזה. אבל אני רוצה להתחיל ולהגיד משהו שאולי, ואני גם מגיעה, אני אנרכיסטית שמגיעה מתרבות נגד מה לי ולאקדמיה, לא ברור איך זה קרה, אבל הנה אני כאן חוקרת מגדר. נאמר כאן בחצי שעה האחרונה, בשלושת רבעי שעה האחרונה, הרבה פעמים יחסי כוח בין גברים ונשים, וסוג של התפתחות, מה פתאום אנחנו הולכות לדבר על מיניות, אני כאישה, מה פתאום אני הולכת לדבר על מיניות גברית והתפתחות במיניות הגברית. ואני רוצה לקחת אתכם לרגע קטן. אני מביאה את החוקרת ואת מספרת את הסיפורים שאני. רגע קטן, שנה שנייה לימודי מגדר, חבורת פמיניסטיות ממלאות את הכיתה, נכנסות לשיעור על מבוא לגבריות. עומד דוקטור ירון שוורץ ואומר לנו שהגבריות במשבר. המתח שהיה שם, היה לאכול אותו. סיימנו את השיעור דבוקות לכיסא, ולא מחמיצות דקה ולא עפעוף ממה שהיה לו לומר לנו. אנחנו הבנו שזה בכלל לא יחסי כוח, אולי לקח לנו קצת זמן, זה בכלל לא יחסי כוח בין גברים ונשים. זה יחסי כוח בין הגמוניה גברית לתרבות כולה. גברים מדכאים נשים, וגם את המיניות הנשית, כחלק מציוויים נוקשים מאוד על הגבריות. אני שומעת את זה, זה עושה לי המון סדר, אני מבינה שהמיקום שלי אחר לגמרי, ואני מתבוננת על העולם במקום אחר לגמרי. הגעתי ללימודי מגדר מתוך שנים של עיסוק בפמיניזם תרבותי, מנחת מעגלי נשים, לשיר ללבנה, לתופף לאדמה, להדליק כתורות. יש לי שנים ארוכות במקום הזה, חוקרת מיניות נשית, עושה סדנאות לנשים, מוחה ועובדת עם נשים על ההשתקה ועל הצמצום ועל המשטור של המיניות הנשית, ואני מגיעה לשיעור על המיניות הגברית. המשטור על המיניות הגברית גדול, אולי אפילו יותר מהמשטור על המיניות הנשית, בטח ב-50-60 שנה האחרונות, מאז שנשים התחילו לגלות את החופש המינית, את העוצמה המינית שלהם, את העצמאות המינית שלהם. הגברים עוד לא שם, והמיניות הגברית מושתקת וממושטרת, ולגבר כמעט אין אפשרות לזהות בכלל את העצמי המיני שלו. הוא יושב בתוך קופסה תרבותית מסרסת, במקרה הזה ממש מסרסת. אז זה מיקום אחד של המחקר שאותו עשיתי במסגרת העבודה הזו. אם יהיה לי 500 דקות אני אסביר, בינתיים אני אצא לדרך. המיקום השני שמתוכו אני מגיעה לרגע הזה ולמחקר שעשיתי. אני חלק מארגון בינלאומי שנקרא איסטה, International School of Temple Arts, ואנחנו בעצם עושים סמינרים של שבוע בכל העולם
בקבוצות של מורים ממדינות שונות. סמינרים של שבוע מאוד קשה לעמוד ולהסביר מה אנחנו עושים שם, מאוד קשה להסביר אפילו מה הרציונלי, מה זה מיניות שמאלית, מה זה מיניות מקודשת, מה זו התפתחות המיניות המודעת. אני אספר דוגמה לצורך העניין, למקם אתכם איך נראים החיים שלי, מה אומרת מיניות מקודשת, מיניות מודעת ושמאליזם מיני בחיים שלי. בהתרגשות קמתי הבוקר ב-6 בבוקר, זה לא קורה לי הרבה. התרגשתי הבוקר, קמתי ב-6 בבוקר, היה לי זמן עד שצריך לקדם את היום. אז כדי לשאת תפילה, שאני אבוא בנוכחות מדויקת, ואוכל להעביר את המסר שלי בצורה יעילה, אבל גם פוגשת אתכם, וכדי שאני אוכל לייצג אותי ואת מה שעומד מאחורי מה שאני מביאה בנוכחות מלאה, עשיתי לעצמי עינוג עצמי, והשתמשתי באנרגיה המינית כדי למלא אותי באנרגיה יצירתית, באנרגיה אסרטיבית, באנרגיה נוכחת, באנרגיה נשית, באנרגיה גברית, וכדי להתפלל הבוקר על הרגע הזה. וזה דוגמה למקום שאליו אנחנו לוקחים את המיניות. עם המיניות שעליה דיברנו בשתי ההרצאות הקודמות, היא מיניות שמאוד מאוד מסוכנת לעולם הרוח. בעולם המיניות השמאנית, המיניות המקודשת, אולי גם בטנטרה, שהיא אחד המקורות שלנו, אנחנו עורכים סוג של ניסויים מקודשים בין הרוח והחומר, בין התודעה הגבוהה והרחבה לבין הגוף, הבשר והמפגש האנושי המיני, הוא מרחב שדרכו נוצר טקס ונוצר תפילה, ובטקס ובתפילה אנחנו לוקחים את האפשרות שלנו כאנשים לשנות את המציאות. אותם אל ואלה מההרצאה מהבוקר על כישוף של שי, אותם אל ואלה עושים מאבק, וכשהם עושים מאבק, הרטט שנוצר מתוך החיבור המיני שלהם עובר בכל ההוויה ומשנה את המציאות בטקסיות. שינוי המציאות בטקסיות זה משהו שאנחנו עושים בתהליכים שאנחנו עושים באיסה. מצד אחד, אנחנו עוסקים בריפוי מאוד פרסונלי של כל משקעי הבושה, האשמה והפחד שיש לכולנו כאנשים עם מיניות ממושטרת ומדוכאת וטראומטית וריגושית ולחוצה ומתוחה. אנחנו מרפאים בעזרת אנרגיה מינית את החסמים האלה, את החסימות האלה, את המשקעים האלה, ובעזרת אנרגיה מינית אנחנו מרפאים את התודעה שלנו בחזרה. מהרגע שאנחנו מנקים את כל החסימות במערכת, אנחנו יכולים להשתמש בגנרטור האנרגיה מינית, לרפא גם את עצמנו, אבל גם לערוך מרחבים טקסיים, שבהם אנחנו יכולים לרפא כל דבר שאנחנו רוצים. כמו בכל טקס שעושים, אנחנו מביאים כוונה, אנחנו מביאים כוח, הכוח הוא הארוס, מחברים ביניהם ובוראים מציאות, מייצרים מציאות. וזה כך על קצה המזלג וכמעט לחתום למה שאנחנו עושים שם, אבל אני רוצה לקחת אותנו למחקר. שתי נקודות הביאו אותי אל המחקר. במחקר רציתי לבדוק מה קורה לתפיסות מיניות גברית שיש לגברים על עצמם. איך הן משתנות מתוך ההשתתפות בסמינרים האלה, האם הן משתנות ואיך, וכיצד הן משתנות ועד איזה טווח הן משתנות. וגם האם ההתנהגות המינית, הפרקטיקות המיניות שלהן משתנות בעקבות ההשתתפות בסמינרים. הם חוזרים הביתה, מה קורה בפרקטיקות, לאיך שהם מקיימים את עצמם כגבר מיני, במפגש עם עצמם, במפגש עם נשים, במפגש עם דברים אחרים. ההשראה הגיעה לי משני מקורות שהתחברו. אחד, פוסט שפרסם אחד מהמשתתפים בסמינרים, הוא כתב על עצמו בפייסבוק, פוסט שקיבל מלא שיתופים ונגע לי מאוד עמוק. הוא כתב שם, אני מתנזר כבר 2 עם החברים שלי במדינה שממנה באתי, היו שומעים עליי, אני הייתי מזיין כל דבר שזז כל הזמן. אני הולכת להשתמש בשפה מינית. זה מרחב שבו אני אמרתי, אנרכיסטית, תרבות נגד, היא תהיה פה על הבמה גם. אם החברים שלי יודעים שאני מתנזר, הם לא היו מאמינים. ואני מגלה שכשאני באה לי למפגש מיני עכשיו, אחרי הסדנאות, אחרי הסמינרים, אני מגלה שאני באה לצרוך מאישה משהו שכבר
אני מתחיל לצרוך אותו מתוך עצמי, ואני כבר לא יודע איך לייצר מפגש מיני, כי אני כבר לא צריך את הדבר הזה שיש לה לתת לי. יש בי אישה פנימית, והיא נותנת לי משהו, ואני כבר לא יודע מה באמת אני מחפש במרחב המיני. וזה גרם לי לראות עד כמה עמוק ומשמעותי השינויים בתפיסה ובהבניה של החשק המיני של גברים משתנה בעקבות הסדנאות. ראיתי את זה כל הזמן, אבל זה ככה שם לי נקודת סימן קריאה. דבר שני, מאמר שקראתי של דוקטור לורנסון משוודיה, שאמר, הוא פתח את המאמר במשפט שנגע לליבי וגרם לי ממש לבכות. הוא אמר, לגברים אין אורגזמה. לכל הגברים בעולם הם לא יודעים מה זה אורגזמה, הם אולי יודעים מה זה שפיכה, אבל ביחס למה שגברים תופסים כיום את האורגזמה הנשית, זה סוג של אפצ'י, קטן ומנגבים. והאורגזמה הגברית בכלל לא שונה מהאורגזמה הנשית, רק לגברים אין שום נגישות להיות יצורים אורגזמים. וכל מה שרציתי זה, כחוקרת מגדר, לכתוב על זה כמה שיותר, לעמוד על במות ולספר לכל הגברים ולכל האנשים בעולם, היי, בואו נתעורר, המיניות הגברית כל כך מצומצמת, בואו נדע קודם כל תודעתית שהיא הרבה יותר רחבה והרבה יותר גדולה ממה שאנחנו מכירים, ועכשיו גם נתחיל לעשות את הדרך אליה, אבל בלי לדעת שהיא קיימת, בטח לא נדע את האפשרות להגיע אליה. זאת הייתה הקדמה ארוכה, אז זו שאלת המחקר, זה היה מחקר קטן על 3 גברים. בחרתי 3 גברים שמה שאנחנו קוראים במגדר משתפי פעולה עם ההגמוניה. הם גברים שהבינו איך נכון להיות גבר, והם בחרו לשתף פעולה. לא לקחתי מתוך הסמינרים, לא את הרוחניקים ולא את המטפלים בהילינג. בחרתי את אותם גברים שהגיעו לסמינרים בלי שום רקע ברוחניקיות. הם באו מעולם עסקי, אחד בכיר יצא לחפש את עצמו אחרי שהוא היה מנכ"ל של חברת ביטוח גדולה, מלא בכסף, מכר את כל, הנזיר כזה שמכר את כל הנכסים ויצא לחפש את עצמו בעולם. עורך דין תל אביבי בן 40, רווק, עם אוטו מנקר עיניים, בן למשפחה של עולים מזרחים, אבל הוא בחר להיות משתף פעולה עם ההגמוניה ולמצוא לעצמו את המקצוע שמסמל הכי הרבה גבריות הגמונית. והשלישי, בוגר יחידה מובחרת, אשכנזי, סמל ההגמוניה, בן לאבא לוחם קרבי שמאוד השפיע על החיים שלו, אבא צעיר. לאחד קוראים פטריק שם בדוי, לאחד שרון, 2 דקות אני מה לעשות איתם, ולאחד... לתוצאות. מה? אני רוצה 500. לתוצאות. לתוצאות, כן. מה ש... טוב, אני אתן לכם משהו לקרוא. התפיסות והפרקטיות, בדקתי 3 מרכיבים שהשתנו, את התפיסות והפרקטיקות המיניות שלהם, דרך השינוי בתסריט המיני שלהם, המעבר מתסריט הטורף של הגבר, שמוכתב לגבר. הגבר לא בוחר בתסריט הטורף, זה מה שהוא לומד להיות מבחינה תרבותית. אז השינוי בתסריט המיני, המעבר מתסריט הטורף לתסריט האינטימית, שמתרחש וקורה בתהליך הזה בעקבות הסמינרים. היוזמה המינית שלהם לגמרי משתנה, אני לא אספיק, האורגזמה שלהם משתנה לחלוטין. הם מספרים על תהליכים של עינוג עצמי, שבתוכם הם לומדים להעריך את משך העינוג, הם לומדים אורגזמה בסגנון נשי בעצם, לומדים להפריד את האורגזמה משפיכה. הייתי מראה לכם הרבה ציטוטים שלהם, ושינוי שבעיניי הוא מאוד מאוד, תמיד מאוד מדהים לי לראות איך בתחילת הסמינר גברים מבוהלים מלראות, לחוש, להיות ליד מיניות של גבר אחר, עירום של גבר אחר, חלילה זקפה של גבר אחר. מבחינתם, רק להיות בסביבה כזו, מישהו עלול לחשוד בי שאני הומו. ואיך הם מסיימים את המסע הזה, שהם לומדים קרבה וחברות וביטוי רגשי
ומיניות גברית של גבר אחר לא מאיימת עליהם ולא מגדירה איזה גבר אני. וזה תהליך שמקסים, ממש מרגש לראות אותו קורה. ובדקתי גם מה קורה לביטוי הרגשות שלהם ולאופן שבו הם עושים חברות. מצאתי שהם כולם מבינים אחרי הסמינרים. שלושת הדברים האלה המשיכו לעוד הרבה מאוד סמינרים והפכו את זה לחלק מדרך החיים שלהם. הם הבינו עד כמה מדוכאים רגשית הם היו, עד כמה קשה להם גם היום ליצור מערכות של חברות אינטימית, כי הם מפחדים ממשטרת הגבריות שתגיד להם שאתה לא גבר מספיק אם אתה משתף בכזו אינטימיות חבר, או אם אתה במצוקה ומתקשר לקבל עזרה ממישהו. וגם לגבי תפיסות שוויוניות במערכות יחסים. מה שמצאתי, ופה כחוקרת מגדרית אני גם מביאה איזושהי ביקורת על הארגון שבתוכו אני חיה. מצאתי שמה שקורה בחוויה של הגברים, שפרקטיקות שוליים של גבריות, של מיניות גברית, פרקטיקות שמעט מאוד גברים עושים אותם, ליהנות מחדירה, להרגיש אורגזמה קולית, ליהנות מליטוף. את הפרקטיקות האלה הם הופכים למרכזיות יותר ויותר בתפיסה המינית שלהם ובהתנהגות המינית שלהם. ומה שקורה זה שהשיח מתחיל לשתף אצלם, הם מתחילים להכניס פרקטיקות של מיניות נשית לתוך המיניות הגברית שלהם. שזה בפועל נפלא. זה מרגיש נפלא, זה עושה להם טוב, זה עושה לפרטנריות שלהם טוב. הביקורת שיש לי לומר פה זה שבמקום שהחוויה תהיה, היי, המיניות הגברית שאותה למדתי וקיבלתי היא קטנה ומצומצמת. המיניות הגברית היא הרבה יותר רחבה. זה לא שאני מוסיף מיניות נשית, אני מרחיב את המיניות הגברית. וההסכמה, ואני הייתי רוצה לראות את השלב הבא כהסכמה להתייחס למיניות הגברית כמיניות שמשלבת את אותו הרוח ואת אותה העוצמה, ולא לקרוא לזה פרקטיקות נשיות שנכנסות לתוך הפרקטיקות של מצטרפות לפרקטיקות של המיניות הגברית. זהו,